שלום, אנחנו כאן בקניון גירון באשקלון, הקניון הראשון באשקלון, הקניון. אנחנו כאן כדי לדבר עם העם. כל יום אנחנו בעיר אחרת, היינו בתל אביב, בקרב התל אביב, היינו בירושלים, מחנה יהודה, תחנה מרכזית, היום אנחנו באשקלון, רק כדי לשמוע את העם. אנחנו רוצים להגיע ישירות לתכלס, אנחנו מרגישים שהפרשנים והמטווחים והסוקרים אולי קצת עוברים בדרך משהו משלהם, אנחנו רוצים ישירות לדייק את לב העם, לשמוע אותו קרוב, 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 ולכן כל יום אנחנו בעיר אחרת ושומעים, ועושים משאל עם, כל פעם בנושא אחר, והיום אנחנו בנושא, תראו, הטרור עם הבלונים כאן לא רחוק בעזה, שיש לנו כאן כל יום כמעט, וכבר איתי, עם הצבעה, ציון, כמו שתמיד, לגבי הטרור הבלון, טרור הבלונים בעזה, נכון. שלום חגית, מה שלומך? בסדר גמור. קודם כל מודד. יופי של קניון. נכון, קניון מדהים, קניון מוביל. אנשים קונים, משהו קורה, התעוררנו. אנשים קונים, התחלנו את אוגוסט בצורה מדהימה. הקניון באמת בהתרוממות, אנשים אולי שוכחים, או שאנשים פשוט באמת מחליטים ש... די, נמאס, רוצים קצת לבלות. צריכים, כן. זהו, אז אני רואה שכבר יש כבר התעוררות וזה משמח. נדבר על, על העניין הכלכלי עוד מעט, אבל באמת בגלל שאתם באשקלון, ובכל זאת אתם קרובים יחסית לעזה. נכון. לא ש... הכל קטן, זה הכל קרוב לכל. ואני רואה שעניין הבלונים לא נפסק. וזה טרור בפני עצמו, ממש מסוכן, ואני רואה שדות שנשרפים, וזה גם יכול חס ושלום להרוג. איך לדעתך הממשלה מטפלת בטרור המסוכן הזה? אני אגיד לך מה עודד. קודם כל, נכון, אשקלון היום בימינו היא חלק מהעוטף באיזשהו מקום. אנחנו מרגישים, אנחנו חווים את הכל. אבל מה שקורה כרגע בעוטף בעיניי, זה סוג של מלחמה בפני עצמה. יש בעצם שריפות, יש בעצם בלוני תבערה, דברים שאולי חלק מאוד מאוד גדול מהארץ הזאת היא די מנותקת עם מה שקורה שם, אבל זה מלחמה יומיומית, חקלאים מאבדים את השדות שלהם, יש שם סכנה מאוד גדולה גם לציבור מן הסתם, שזה לא ינחת רק באיזשהו קיבוץ או מושב באזור, וילד ילך ויגע, שלא נדע. אבל אני חושבת שמה שקורה כרגע, אסור לו להמשיך, ומה שקורה כרגע, בשלב הזה, אני מרגישה שזה סוג של התעלמות אפילו, כי לא קורה כלום. זאת אומרת, לדעתך, הטיפול, הממשלה, משרד הביטחון, לא מטפל כמו שצריך בטרור, טרור הבלוני ובכלל. חד וחלק, לא. אז אם נצרת לו את ציון בין 1 ל-10, אז אנחנו בציון נמוך. אנחנו בציון מאוד מאוד נמוך לצערי. אני לא רואה לא טיפול, אני לא רואה שום התייחסות, לא בתקשורת, לא של ראש הממשלה. תקפות של חיל האוויר מדי פעם בפעם. תקשיב, כולנו יודעים שבסופו של דבר, כשיש התקפה ושיש הפצצה איפשהו, זה על איזשהו, מה שנקרא, ערימת חולות. זה לא באמת מזיז לאף אחד, זה לא באמת עושה משהו. צריך כנראה איזשהו סוג של טיפול הרבה יותר רציני לעומק. לא כירורגי. בדיוק, אנחנו רוצים באמת לשמוע שהמדינה באמת כאן שומעת למה שקורה למלחמה בדרום, שאנשים כאן מאבדים את הפרנסה שלהם, את היבול שלהם, את החקלאות שלהם, יש שם שריפות ענק, ענק, זה פשוט כואב הלב כל יום להתעדכן למה שקורה, במהלך היום להתעדכן למה שקורה. הבלונים לא נפסקו כמעט אף פעם, או שזה תמיד, או שזה נפסק, אבל הייתה את התקופה שזה היה כמעט כל שעה, כל שעתיים, כל יום, כל יומיים. נכון. הייתה אחר כך התקופה שראיתי שזה היה פחות, וזה חזר עכשיו. חזרו לסבב נוסף, אוקיי? אנחנו ממש חשופים לזה גם כאן באשקלון. אגב, בפעם הקודמת זה גם הגיע לאשקלון, אפילו מתחת לבית שלי, היה בלון, ראיתי מלמעלה, וואו. מהקומה למעלה, הסתכלתי איך נקרלו. כן, אולי הם הולדת, אני לא יודעת, אולי הם שולחים להם הולדת שלנו. אבל מסתבר שזה עושה נזק מאשר הפתעה, שהיא טובה. וכולי, כל ליבי עם מה שקורה בדרום כרגע, זה פשוט מצוקה גדולה שכואב לי הלב, ואני לא מבינה... ואין טיפול, אין טיפול. ואני לא יודעת, בטוח שיש טיפול, בטוח שיש איזשהו סוג, זה לא הגיוני שפוגעים באזרחי המדינה, בעבודה שלהם, בחקלאות שלהם, ולא קורה כאן שום דבר מצד הממשלה. זה מבחינתי קשה מאוד. אז תהיה את יכולת ציון, אני צריך איזה מספר, כי אנחנו מצביעים. אפס. עד כדי כך. כן, ברמה הזאת. אפס, בעניין של הטיפול, בעניין הבולים מעזה. טוב, כבר, אם מדברים על משרד הביטחון, בוא נעבור לשרד האוצר. אנחנו רוצים אותו גם לא ציון על הטיפול במשבר הכלכלי. מה דעתך על הטיפול של ישראל כץ, או בחופה גלי שר או משרד האוצר? המשבר הכלכלי. המשבר הכלכלי זה עוד משבר נוסף שקורה בתוך כל החזיתות הרבות של המשברים כרגע במדינה שלנו. ובעולם כולו? בעולם כולו, אבל אנחנו יכולים לראות שבעולם כולו, בכל מדינה, התמודדו בצורה כזו או אחרת. ואנחנו רואים שלעומת מדינות אחרות שיצאו ויוצאים מהמשבר הזה בצורה מאוד מאוד יפה, אנחנו עדיין נשארים באיזשהו מקום התחתית. לי יש חברים שלא חזרו לעבודה. הם אנשים שמתעסקים בסאונד, מתעסקים בתרבות, מתעסקים במקומות האלה של נדלן,
כל העולם, הרבה עולמות התמוטטו בתוך המשבר הכלכלי, והם לא מקבלים עדיין מענה. אין שום מענקים שהם קיבלו, שום הוצאות. אני רואה שכן, אני שומע ביטוח לאומי, מס הכנסה, נכון. שמנסים לעשות כל מיני פעולות. אני עצמי מכיר אותם, כי יש לי גם איזה חבר רואה חשבון. יש מהלכים שקרו, ניסו לפחות. לא מצליח, לא עובד, לא נותן מענה. אני חושבת שקודם כל, בן אדם שהרוויח שכר, שהוא החזיק בית ופרנסה שלמה, ופתאום הוא מקבל או לא מקבל, כי יש הרבה גם שלא קיבלו עודד, ומקבל סכום די זעום לעומת מה שהוא רגיל להכניס, ומדובר כאן על חודשים, לא מדובר כאן על עניין של רק חודש אחד, שעוד איכשהו בן אדם סופג את זה. אנשים מגיעים לרעב. נקודה. אין כאן אפס. אנשים מאבדים את הכלכלה, הבית שלהם הולך להם מול העיניים. זה לא רק זה, זה שרשרת, כי אז הם מאבדים בעצם את כל מה שקשור המשפחה שלהם, הפגיעה הזאת. אנשים שמגיעים למקומות לא טובים. לצערי הרב, גם בכלכלה, אני לא אתן ציון גבוה בטיפול הכלכלי. לא אתן ציון גבוה, כי אין כאן טיפול כלכלי, ואנחנו נשאר על מקום של אפס. גם פה אפס. לצערי וואו, הרב. קטסטרופה. כן. קטסטרופה זה המילה. אני רואה פה את הקניון, והנה עובדה שפה קרה משהו חיובי. יש התעוררות, חזרנו קצת לפעילות עסקית. נכון, חזרנו לפעילות עסקית מסוימת. עדיין לעומת שנה שעברה, יש כאן מדד של ירידות מאוד מאוד חד. אוקיי? אתה רואה את העסקים כאן מסביב? היום הם עסקים שורדים. זה עסקים שמאוד מאוד קשה להם ביום-יום. הם סוחרים שמגיעים לקניונים, מגיעים לבעלי הקניונים, ופשוט מתחננים על נפשם, שיעזרו להם, שיעזרו להם. אנחנו מבינים, אפשר להבין את זה מצד הקניון, אבל מצד שני, גם הקניון, הוא, אתה יודע, זה גם עוד סוג של בן אדם שמחזיק, וגם הוא צריך את ההכנסה שלו. כמה אפשר להתחשב? המדינה צריכה לתת פתרון, פתרון לבעלי עסקים, לכל הכלכלה הזאת. יש משבר חריף שלתת עליה איזה 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 שקלים לבן אדם, זה מגוחך, זה סוג של מבחינתי בדיחה. צריך לתת פתרון הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר. יפה, אז אני מקבל את זה. אני עצו לי הסיונים הנמוכים, אבל מה שצריך, זה מה שאת מרגישה בלב. אנחנו רוצים כן. רק את האמת ואת הלב. לגמרי. אז חגית הצבעת, ודברייך נשמעו, וגם אולי עוברו, ואולי עוד נחול שינויים לטובה, וישתפרו הדברים. אמן, אמן, אמן. תודה רבה, חגית. תודה רבה עכשיו לך. עכשיו אנחנו רוצים, לא, אני רוצה עוד, אקבל עוד את זה בחבר. אפס ואפס, חביבי, בוא. אני בוא, שב. שוב, כן, לא תקטעו, בוא, שב כמה דקות, שב איתנו, אני רוצה לשמוע את קולך, תוריד את המסכה, מה אתה, אז גם אשתי מחכה לי, אז מה אתה חושב שאתה לא מחכה לי? היא כבר 20 שנה מחכה לי, איך קוראים לך? אשתי המרוקאית שמחכה לי, איך? מתניה, אנחנו רוצים, נעשה את זה מהר, נעשה את זה צ'יק צ'אק, אתה גר באשקלון? אני גר באשקלון. יפה, יש פה טרור בלונים מסוכן. נכון? נכון. הממשלה, משרד הביטחון, אמור לטפל בטרור של הבלונים, משרד הביטחון. תן לי ציון מ-0 עד 10, כמה אתה נותן למשרד הביטחון שאמור לטפל בטרור הבלונים? אני אחד שסומך על המדינה שלנו. אז תן לי ציון יפה. תן לי ציון יפה. כמה? 7 למשרד הביטחון, לממשלה, כן. על איך שמנהל את הטרור בבלונים, שבכל זאת אני רואה שעדיין באים ומגיעים לפה. מתו אחד שגר פה, אז תחשוב שאם לא היה לך את כיפת ברזל, ועכשיו עוד התקפות של חיל האוויר. אז איפה היינו נמצאים? כך מדינות שכנות שלנו שחוטפות מלחמות. אז הטיפול במשבר הבלונים, בטרור של הבלונים, הממשלה מטפלת טוב לדעתך? מתחילים לטפל טוב. מתחילים. זה די חדש, זה לא... לא, הבלונים כבר לא, כבר כמה חודשים. בסדר, כמה חודשים, אבל כך את האיומים הקודמים שהם לאורך שנים. עד שהביאו את כיפת ברזל, כמה שנים עברו? כבר מספר, זאת בתקופת כפה של פרץ. אז מבחינת התקדמות זה די... טוב, אז אתה אומר 7. כן. יפה, אני לא מבקח איתך, מה שאתה אומר אני רושם, אני רק רושם. אני הקלדן. עכשיו תקשיב, יש לנו עוד דבר חשוב לשאול אותך, זה המצב הכלכלי, לא פשוט באוצר. נכון. וגם פה יש ציון איך משרד האוצר מטפל במשבר הכלכלי של הקורונה, מ-0 עד 10. אני לא בקיא בזה שאני לא יודע להגיד לך. לא, אתה בערך, מה אתה מרגיש כאזרח? מה אני מרגיש כאזרח? מטפלים במצב. קודם כל, אף אחד לא ציפה שבאמת ייתנו כסף לאזרחים. נתנו קצת. לא, אני אומר, אף אחד לא ציפה שהם יתנו. ברגע שהם מקבלים, אז אומרים, למה רק זה ולמה ככה? תמיד יצופו... אתה צודק. אתה צודק. הטבע שלנו בתור ישראלים זה להסתכל למה לא. למה הוא כן, למה אני לא. אני איתך, אבל עדיין צריך ציון בין 0 ל-10. על הטיפול במשבר של הכלכלה.
של ישראל כץ? זה חמש. חמש. אז חמש למשרד האוצר על טיפולו במשבר הכלכלה, ושבע למשרד הביטחון על טיפולו במשבר בטרור בלונים כאן בעזה, לא רחוק מאשקלון. כן. איך פה הקניון עובד? אנשים באים, חזרו לפעילות רגילה? הרבה זמן לא הסתובבתי בחוץ. הנה, אתה מסתובב עכשיו, מה זאת אומרת? לארץ הגלידה. נו, איך היה, איך? נו, איך, מה אתה רואה, איך אתה מרגיש? נהנה, שמח. אני זורם עם החיים. מה שיש, אתה לוקח באהבה. מה שיש, לוקח באהבה. זה... מודה לקדוש ברוך הוא. איזה יופי. אתה אומר, הכל טובה. כל מיני מעלה. ואתה אומר שבעצם צריך להגיד תודה על, על מה שיש, על הממשלה שיש, על מה שקורה, ולהגיד, לא, לא להתווכח, לא לריב. צריך לשמוך על בורא עולם, ולהגיד תודה שיש לנו מדינה חזקה. יש, כן? ממשלה חזקה? מדינה חזקה. ממשלה חזקה? גם ממשלה חזקה. ראש ממשלה טוב? אני לא נכנס לזה. אז קיצור, יש לנו ככה ציון. האיש הצביע. חמש נתן למשרד האוצר על טיפול במשבר הכלכלי, ושבע למשרד הביטחון על טיפולו במשבר הטרור בלונים. עשר, אני לא בתחרות. יקירי, קח את הילדה, תחזור לאשתך, כי אתה עיראקית, זה לא צחוק. תן, אני אתן לך יד גם. ושיהיה לך רק טוב והרבה שלום. אמן, אמן. תברך אותנו, תברך אותנו. יש לך הרבה, אני רואה סגולות על הראש. כמו שלך יש, גם לי יש. אמן, סלע. שבעזרת השם נצא מכל המשבר הזה. אמן. ונצא חדקים, הם מורמים יותר ממה שנכנסנו אליו. אמן ואמן, תודה רבה לך, יקירי. זהו, אנחנו עכשיו, אתה רוצה גם? בוא נעשה מהר איזה קפיצה קצרצרה לעוד איזה הצבעה אחרונה. שמך בישראל, יקירי. תוריד את המסכה, אני לא אוכל אותך. טוב, שמי בישראל נדב דינו. איך? אני תושב אשקלון. נדב דינו, תושב נדב, אשקלון. נדב, ואתה באשקלון. כן. אז אתה בטח מרגיש פה ורואה את תיאור הבלונים שמגיעים מעזה, נכון? יש בלונים שמתפוצצים ושורפים שדות. כן, אני שומע על זה בתקשורת, אבל פה באשקלון עוד לא נתקלתי בתופעה הזאת של הבלונים. אולי יותר בסדרות. דרומה כזה, כן. אז בכל זאת תגיד לי ככה, בתור אזרח ישראל, איזה ציון אתה נותן למשרד הביטחון, לממשלה, על הטיפול של המשבר טרור הבלונים שמגיע מעזה? איך לדרג אותם מציון? מאחד עד עשר, כן. אוקיי, אז ככה, קודם כל, המשבר, באמת משרד הביטחון עושה מה שצריך ופועל בשביל להגן על תושבי הדרום. ברוך השם. הציון שאני נותן להם זה שמונה. שמונה? כן. שמונה למשרד הביטחון, הטיפול במשבר הביטחוני של הטרור הבלונים. זאת אומרת, יש טיפול, וזה לאט לאט ייגמר, ואתה אומר שזה ייפסק, ויצליחו להתגבר על זה. כן, אני חושב שיצליחו להתגבר על זה, וזה ייפסק בזמן קרוב. יפה, עכשיו בוא נעבור למשבר הכלכלי, כי בכל זאת בגלל הקורונה אנשים סובלים, ויש פה מצוקה וחוסר פרנסה להרבה מאוד אנשים, והרבה מובטלים. איך לדעתך משרד האוצר מטפל במשבר, משבר הכלכלי שנחת עלינו מאז הקורונה? קודם כל, איך זה נקרא, משרד האוצר מטפל במשבר הכלכלי בצורה מאוד טובה. ברוך השם. אם זה מענקים וסיוע לעסקים. אז תן לי ציון בין 1 ל-10. 10 אני אומר. 10 למשרד האוצר, לישראל כץ שהוא בראשו, משרד האוצר, על הטיפול הכלכלי במשבר הקורונה. אתה אומר שיש פה ממשלה, בסך הכל אתה רואה פה טיפול טוב. יש, יש. טיפול מצוין, כן. אז תזכיר לי מה היה הביטחון? הביטחון 8. 8 והאוצר 10. אז הנה התוצאות של, של, של נדב, הטיפול במשבר הטרור של הבלונים, נדב נותן 8, טיפול טוב, וצריך להאמין שהממשלה יודעת מה שהיא עושה, ובסוף גם זה ייפסק לדעתו, וטיפול במשבר הכלכלי של הקורונה בגלל המענקים, בגלל כל הנתינה של משרד האוצר לכל אזרחי ישראל במענקים שהם נתנו, הוא נותן 10 למשרד האוצר, יפה מאוד, 8 ביטחון, 10 אוצר, אני מאוד מאוד מודה לך שהיית איתנו נדב. גם מה אתה עושה בחיים? כרגע באבטלה. כן? באבטלה? כן. ואתה מקבל חל"ת, מקבל כסף, קיבלת כבר? כן, מקבל מענק. אז אתה יכול כאילו ללכת לבלות ולקבל כסף, לא צריך לעבוד. נכון, אבל זה די משעמם, עדיף באמת שגרה. מה עבדת ומה עשית? נציג מכירות בחברת פלאפון. היית את הפלאפון? כן. פה בשקניון, באשקלון? בקניון גירון, כן. יש פה למטה. אז אתה משתובב פה, אולי אתה יש פה חנויות אחרות שירצו את שירותיך. כן, כנציג אולי טבע נאות. כן, בינתיים נהנה מהפתלה, ואז אחרי זה נראה איך אתה? החיים מתקדמים. אני בן 28. משפחה עוד לא? לא. אבל מלאט לאט, מחכים. כן. איך באשקלון, איך המצב, איך התושבים, איך האזרחים? שמחים, עצובים, מה קורה? באשקלון אווירה טובה, אני אוהב את העיר מאוד. יש פה הרבה מקומות בילוי וכיף, באמת. אבל יוצאים, יש התעוררות של יציאה מתוך הבתים לעבר החנויות והבתי קפה? כן, כן, הבתי קפה במרינה והמסעדות מפוצצים. באמת? גם מחול, ימים רגילים. כן? בסוף השבוע. נגמר הסיפור. כן. יצאנו. אני רואה שאנשים מנצים את המצב, יוצאים, נהנים, מבלים.
באמת אווירה טובה באשקלון. זאת אומרת, אין, חברים שלך, מחבר, בוא, יוצאים היום לאיזה מרינה, בוא לאיזה מסעדה, אין בעיה, לוקחים מסכה, נוסעים, יוצאים, הכל טוב. וואלה, כן, אפילו גם ספונטני, מתקשרים אליי, נוסעים לאלת, זה הכל זורם. אז מה בכל זאת חסר לך בתקופה הזאת שמאז הקורונה, מה השתנה בכל זאת? תעסוקה, תעסוקה. גם ביטחון כלכלי, זאת אומרת, שמתישהו זה נגמר באיזשהו שלב, וצריך לדאוג לעתיד. וזהו. אתה סומך על משפט האוצר שיעזרו, יפתרו את הבעיות. כרגע כן. מאמין בממשלה. מאוד, מאמין בממשלה, ממשלה חזקה ויציבה. לא צריך להחליף בחירות, להחליף שלטון, לא צריך? אני אומר שלא צריך להחליף. נדב, אתה אומר מי אני? אז נדב, כל הכבוד, אני מודה לך מאוד, מאחל לך הרבה הצלחה, תחזור מהר לעבודה, שתרוויח לא דרך חל"ת, דרך עבודה תכלס, ותתחתן כבר, מה, גיל 28, מה אתה מחכה, שאמא תכעס עליך? אתה מסתבך עם אמא שלך. אני מעביר את השידור חזרה לאולפן, אנחנו נעשה סיכום כמובן בסוף, על שקלול סופי של כל אשקלון פה בקניון, בגירון, מה הם החליטו? אבל את השקלול הסופי של כל מי שהצביע, נעשה בסוף, נגיע להחלטה, איזה ציון נותנים לממשלה, גם עניין הביטחוני וגם עניין הכלכלי, אבל זה רק יהיה בסוף. עכשיו אנחנו נחזרים את השידור לקצת פרסומות, קצת הפסקה של פרסומות, נחזור עם עוד אנשים שיצביעו, אל תלכו לשום מקום, ביי בינתיים. אתם איתנו, משאל עם, אנחנו היום באשקלון, כל יום בעיר אחרת, ירושלים, תל אביב, הגענו לאשקלון. לא, זה בעצם גם חלק מעוטף עזה. אנחנו כאן מדברים עם האזרחים, על הכל, שומעים איתם ממש מתוך ליבם את אשר הם חשים, לא דרך פילטרים ולא דרך מתווכים, אנחנו עושים משאל עם, לראות כל פעם בנושא אחר מה מצבנו, ואיך הממשלה, ובכלל, האופוזיציה, הקואליציה, מה הולך להיות. אנחנו היום מדברים על הטרור, טרור בלונים שנמצא כאן באשקלון גם, ובסדרות, בכל עוטף עזה. ואיתי, אתי, מה שלומך, אתי? ברוך השם. את באשקלון גרה? לא, אני גרה באשדוד, באתי לראות את הנכדה שלי אשדוד. המקסימה. אבל שמעת על הטרור של הבלונים ששולחים מתוך עזה? ראיתי. לא פשוט, לא נעים. בטח שלא פשוט, זה ממש לא נעים. ואיך הממשלה דעתך מתפקדת בהכחדת הנושא הזה וטיפול בנושא טרור הבלונים? לפי טענתי בסדר. כן, נכון? מאוד קשה להם, אבל... קשה להם, אבל לא מסתדרים. אז בין 1 ל-10, כמה היית נותנת לממשלה, למשרד הביטחון, בטיפולו במשבר הטרור? 10? עד כדי כך. אבל עדיין אני רואה שהבלונים לא הפסיקו, ועדיין ממשיכים. אז אולי במשך הזמן זה יפסק. אבל את מבינה שהטיפול יהיה בסדר. יהיה בסדר. בסוף ימגרו את התופעה. הם יגיעו למסקנה שזה כבר... לא שווה. לא שווה. כי עדיין שמעתי שאתמול וגם היום היו כבר שדות שנשרפו ובלונים הגיעו. אני מאמינה שהם יושבים על זה ונקווה שזה יעבור. יעבור. יש ממשלה, את אומרת, מתעסקת בזה, מטפלת בזה מצוין. הלוואי. בטרור הבלונים. טוב, בוא נדבר על משבר הקורונה. יש פה משבר כלכלי לא פשוט של כל העולם. הקורונה, המצב מאוד קשה. מאוד קשה, אנחנו יודעים את זה. וגם העבודה. מה, תספרי, איפה את? אין עבודות, אני לא עובדת. מאז המשבר? אני כבר שנה וחצי, לפני הקורונה. אבל מה עשית לפני שנה וחצי? מה עבדת? עבדתי באדנים 5 שנים. מה זה אדנים, סליחה? זה בנק? מפעל של, לא, בקבוקים, של שתייה חריפה, וודקה. הייתי מפעילה מכונה, הייתי יושבת במכונה, ושולחת את המוצרים. והסיפור נגמר, ואת כבר שנה וחצי לא עובדת, ומקבלת אבל חל"ת? לא, חתמתי שנה וחצי, ואחרי שנה וחצי התחילה הקורונה, זהו. נגמר. אין עבודות, אין כלום, כלום, כלום. אז מצב לא טוב. המצב לא טוב. המצב כלכלי לא טוב. אז איך תני לי ציון למשרד האוצר, איך הוא מטפל במשבר הכלכלי לדעתך? זה לא נראה לי. לא טוב? המענק שנתנו, זה לא עשה לנו את הוואי, כן? כן. אבל אני מקווה שיהיה בסדר. אז תני לי ציון בכלל, צריך ציון, בין 1 ל-10, 0 ל-10. גם ציון נמוך זה בסדר. לא, זהו. 6, אני אומר. 6? כן. 6 למשרד האוצר על טיפול במשבר הכלכלי, שמנסים ולא מצליחים לדעתך. לא מצליחים, לא מצליחים. מה? לא מצליחים. אין עבודה. אין עבודות, אין עבודות בכלל. המענק, אולי זה עזר לנו קצת, אבל אני לא יודעת אם זה עזר לכולם, כן? אבל זה לא עזר. בעלך מה עושה? אני אומרת את הרבה שהוא נתן לנו את זה, כן? מה בעלך עושה? בעלי פיתרו אותו מהעבודה. מה הוא עשה? הוא עבד 32 שנה. איפה? במפעל יהודה פלדות. פיתרו אותו בגלל שהוא צירף לאיזה עבודה ו... בגלל שהוא מה? צירף ללכת לעבודה אחרת. אבל זה לא בגלל הקורונה. לא קשור לקורונה. לא, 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 בלי שום קשר. ועכשיו הוא עובד עבודות פה, שם. הוא כן עובד עבודות שם.
והוא לא קיבל שום מענק, שום איזה משהו בינתיים, חוץ מהמענק. לא, זה כולנו. כן, זה הכל. זה הכל, לא משהו אחר. לא. כרגיל את הפיצויים והכל מסביב, הוא קיבל את הכל, באמת. ואתם באשדוד גרים לא רחוק מפה. אז מה, באת פה לעשות טיול? מה, לאשקלון לקנות בקניון? כן, באתי לקחת את הנכדה קצת לטייל. הבת שלך גרה פה? הבן שלך גר פה באשקלון? הבן שלי גר פה, כן. איך, הוא מבסוט מאשקלון? בסדר. הוא עובד? הוא עובד במקורות. הוא בסדר. הוא זכה בבית של המשתכן. מחיר למשתכן של כחלון, כבר לא שר אוצר יותר. וזהו, בסדר, אני מאחלת לו בהצלחה, שיהיה לו בהצלחה, באמת. זה לא פשוט. אבל בסדר. אשתו, הילדים בסדר? כולם בסדר? אשתו לא עובדת כרגע. גם לא, בגלל הקורונה. הוציא אותה לחל"ת, זה לא קל, ממש לא קל. מה צריך לעשות לדעתך? אבל זה מגיף כזה קטלני, מה עושים? לא יודעת מה הם יעשו. תשמע, זה חצי מדינה שלמה. אולי צריך אם יחליף הממשלה, יהיה בחירות, יעזור? לא אגיד לך שכן ולא אגיד לך שלא, אני לא יודעת. באמת שאני לא יודעת. תשמע, ביבי מנסה לעשות את כל הדרכים שיהיה לכולם יהיה טוב, אבל אני מאמינה שקשה לו מאוד להתמודד עם כל הבלגן שיש לנו עכשיו. כן. קורה שיהיה בסדר. תגידי, מה שתגידי, אתי, את, נכון, אתי זה מה שאתה מכירה, אתי מרביבו. כן. הייתי רביבו, אני מאחל לך קודם כל שהילדים יגדלו ויהיה בסדר. אני מזכיר את הציונים שלך שנתת, 6 למשרד האוצר ו-10 למשרד הביטחון. על הטיפול. לפי דעתי, אני לא יודעת. לפי דעתי. אנחנו רק דעתך, אתי. אני פה, אנחנו לא רוצים יותר פרשנים. רוצים את האנשים שגרים באשקלון, באשדוד, בסביבה, בארץ, יש להם דעה אישית. אנחנו לא מחפשים פה איזה תחכום מיוחד, נכון? אני מקווה שזה יסתדר, באמת. גם מהחל"ת וגם כל מה שקורה בעזה עם כל הבלונים וכל הבלגן הזה, אני מקווה שהם יסתדרו. אבל הממשלה עושה את המיטב. את כל המאמצים. אין לך איזה כעס או איזה... את לא הולכת להפגנות בבלפור. לא, אני לא בדברים האלה. אני ממש לא, ותאמין לי, זה מיותר כל ה... למה? למה? לא יודעת, זה מיותר. קודם כל, גם הבלגן של הקורונה, כל הקהל הזה, רק כך אומרים למה נדבקים ולמה נדבקים. אבל זה, לא יודעת אם זה יצא להם, אם הם עשו את כל ההפגנות האלה, אם זה יצא להם משהו, אני לא יודעת. זאת אומרת, זה מסוכן גם להידבק שם. ברור. כל ההתקהלויות האלה. טוב, הם רוצים להביע את צערם. אני יודעת, אני מבינה. אבל השאלה אם זה יצא לפועל מה שהם עשו את כל הבלגן הזה. הם רוצים שביבי גם ייקח את האחריות. אני מקווה. מקווה מאוד שכל ההתקהלות הזאת שהם עשו פעמיים, אני מקווה שזה יסתדר. אני מקווה מאוד. אוקיי. שלא עשו צחוק מעצמם. לא עשו. עם כל הבלגן. למה זה צחוק מעצמם? לא יודעת, זה יצא להם איזה משהו? זה יצא להם איזה משהו? הם מביאים, הם רוצים להוציא החוצה את מה שמרגישים. אני מקווה שיהיה בסדר. הם רוצים שיהיה שינוי, שהממשלה תשתנה. הלוואי, הלוואי, כולם רוצים איזה שיהיה שינוי, הלוואי. הלוואי, אני מקווה שהקורונה תיעלם, כל אחד יחזור לעבודה שלו, לא חל"ת ולא כלום. יפסיקו את ההפגנות. ושתתר הכל, הכלכלה של האנשים וכל ההפגנות, רק טוב. שנחזור לשקט ושלווה. בדיוק. את רוצה שקט ושלווה. שקט ושלווה. אני כל כך כואב לי על הזוגות שאלה רוצים להתחתן, ומורידים להם את זה, ודוחים, ועוד פעם דוחים, ועוד פעם. זה ממש לא מתאים. לא מתאים. מה, עולמות וכל זה? עולמות, כל ההופעות של הילדים, כל האטרקציות של הילדים, אין כלום, אין איפה לקחת אותם. אבל מה? אבל בסדר, אני... שיקנסו ויהיו בהופעה ואחת שלו ידבקו, לא רוצים. אז... יש בעיה פה, זה לא שלא רוצים סתם להניש אתכם. אני מקווה שיפתרו את הבעיה הזאת, וכל אחד... אולי ימצאו חיסון, בעזרת השם. הלוואי, שימצאו באמת את החיסון הזאת, באמת. זה יפתור את הכל. ויפתור את הכל, ברור. אני מקווה שיהיה בסדר. נאחל לך רק טוב. תודה. שיהיה לך הרבה טוב. משפחה מקסימה. אמן. ואשתך והילדים. אמן. שתמשיכי לגדל את הנכדים. תודה רבה לכולם, ושיהיה רק טוב. לקחנו את ההצבעות שלך. אמרת לנו 10 ו-6. שנזכור. 6 לכלכלה ו-10 לביטחון. תודה רבה, אתי. יפה מאוד. אנחנו כאן עם עוד מספר אנשים שהגיעו. זה היום ב-6, אתי. מה זה עכשיו? אנחנו עכשיו כבר משדרים את זה. מה זאת אומרת? אנחנו איתכם בעוד דברים קטנים. את רוצה גם לדבר? בואי שבי איתנו, צדיקה, שבי פה ככה קרוב, דברי איתנו מילה קטנה על המצב, נשמע את שמך וכו'. הנה המיקרופון, בבקשה. שלום,
בואי שבי, שימי את הצה פה ככה איתנו. אנחנו פה עם הרבה אנשים שרוצים להצביע את, את המצבם. שלום, מה שלומך? שלום. הנה, שבי, או מצוין. שמך בישראל? שמי? כן, שם. שמי נורית. נורית, מה שלומך נורית? טוב. ואני מפה. מה זה מפה? מדברת מפה. שירותי האבקה, שירותי האבטחה יד מרדכי? האבקה. האבקה. ממכברת יד מרדכי, אם שמעת. את יכול לדבר בלי המסכה שנוכל לשמוע? ממכברת יד מרדכי, אם שמעת. מה זה, ספרי, ספרי לי מה זה, מה זה? מה, אתה לא יודע מה זה מכברת? אני חושב שאת תספרי לי לבד, אני חושב שאת תגידי, למה שאני אגיד? אז מכברת יד מרדכי, יש לה... שלוש מחלקות גידול וייצור, גידול של מושבות דבורים. יפה. גם דבורי דבש וגם דבורי להאבקה של ירקות ופירות, כמו עגבניות, פלפלים, מלפפונים, חצילים. אמרת הכל, אמרת הכל, אני דגלקתי כבר, אבל אני באתי לשאול אותך שתי שאלות אחרות לגמרי, לא קשורות רגע למה שאת מסיפרת. איפה את גרה? אני ביד מרדכי. יפה, לא, את עובדת שם, אז את קרובה לעוטף עזה, אפשר לומר. אני לא קרובה לעוטף עזה. אני עוטף עזה. אני מעוטף עזה, למה? למה? כי אני יושבת... בדיוק באמצע הדרך, 10 קילומטר, בין שני ערי סרני פלישתים. נכון שאחת מאוד. שאחת אנחנו יושבים בה עכשיו, זאת אשקלון. והשנייה... תעזרי לי. עזה. עזה. אבל עזה, אני לא יושב בעזה. נכון. אנחנו לא בעזה. נכון. אבל אנחנו קרובים לעזה, ולכן לא יש, בעזה, יש פה טרור הבלוני שבטח שמעת עליו. נכון? פוצץ היום אצלנו. בבקשה. אז אנחנו שואלים אותך איך הממשלה... אבל תודה לאל, אני חושבת שאנחנו נראים טוב. נראים מצוין, לא טוב. ומקווים שיהיה יותר טוב. אמן. ויותר אמן. קל. אמן. ושהמים יזרמו. אמן. בנחלים, בין היתר, בנחל חרוד ונחל עמל בעמק בית שאן, שהם... נחל עמל הוא היובל של נחל חרוד. 100%. אני יכול לשאול אותך שאלה אבל? כן. איך הממשלה לדעתך, איזה ציון את נותנת לממשלה בטיפול טרור הבלונים שאת רואה כל יום בשטח שלך? אני לא יודעת. יש פה משרד ביטחון שאמור לטפל בזה, שזה ייפסק. כן, כן. אבל הצרה היא שגם במשרד הביטחון ובממשלה יש דעות שונות והפילוג הוא די קשה מבחינה ערכית ומבחינה וגם מבחינות אחרות. אבל עדיין צריך ציון, איזה משהו, תני לי איזה משהו בין 1 ל-10, בין 0 ל-10. זה לא עניין שצריך להגיב לו, שצריך רק להגיב לו באופן נקודתי אחרי שמתפוצץ בלון. צריך, הממשלה צריכה לחשוב ולתכנן לטווח ארוך. איך אפשר? איך אזור עוטף עזה, מבחינה אזרחית ומבחינה של בנייה של איכות חיים? בהחלט. לעם היהודי, לעם הערבי, לעם, לבדואים ולעמים אחרים. אני איתך. אני יכולה לומר לך דבר אחד. אני יושבת פה, עודד, עם זה. כן. לשוחח עם אנשים. כן. ולהגיע לעמק השווה עם רצון טוב ועם הרבה הבנה. אולי ניתן להתגבר על חלק מהבעיות ולקנות איכות חיים טובה יותר לדורות הבאים. אמן. אני חייב ציון אבל, תני לי ציון, בשביל המשחק שלי. בין 1 ל-10, בין 0 ל-10, על הממשלה, בתפקוד, בטיפול, בטרור הבלונים שלנו. משהו.
אני מבין שהוא לא גבוה, כי הוא לא טיפול טוב, אני כבר מבין ממך, כי הם לא עושים את העבודה, הם עושים איזה נקודתי כמו חירורגי ולא בצורה עמוקה. אז נתן להם נקודה. אני אתן להם את שתי נקודות. שתי נקודות, יפה. שאלה אחרונה, אחרונה, ואז את הולכת. יש פה משבר כלכלי גם, כמו שאת רואה, מאז הקורונה, את לא בטח חשה גם אותו, ויש פה משרד האוצר שמנסה לפתור אותו. ציון למשרד האוצר, איך הוא מטפל במשבר הכלכלי שלנו? גם כן באופן נקודתי ולא מספק, צריך לראות את הכל, את כל התמונה, זה קשה, אני יודעת. זה קשה מאוד. אבל לא מספיק. אני רוצה לומר לך ששוב פעם, אנחנו רוצים לתת מבחינה כלכלית ממדינת ישראל ומארץ ישראל לאנושות כולה, לארצות העולם ולנו עצמנו, ממילא למענו של כל אחד מאיתנו. וטוב יעשה משרד האוצר ושר האוצר אם הם יחשבו על הכל ולא רק על נקודות של כיבוי שריפות, כיבוי שריפות כל הזמן. כיבוי שריפות ו... אני לא יודעת אם אפשר להגדיר את זה תקציב רק לשנה אחת. צריך לראות את משהו לטווח ארוך, טווח ארוך. אז תני ציון טובה, בכל זאת ציון קטן, משהו שאני אוכל פה לסגור את העניין. משרד האוצר, ציון בין 0 ל-10? 2. 2 גם, 2. לשני דקות, תודה רבה לך, כל הכבוד, עשית את זה נפלא. אנחנו מודים לך מעומק הלב. אז זהו, אנחנו חוזרים להפסקת פרסומות קצרצרה. יש לנו 2 ו-2 משרד האוצר ו-2 למשרד הביטחון. במקרה הזה אנחנו בסוף נעשה שקלול של כל המצביעים פה, ניתן לכם את התוצאה הסופית בסוף התוכנית. בינתיים פרסמות ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20 כאן באשקלון בקניון גירון, הקניון הראשון באשקלון. אנחנו הולכים מעיר לעיר כל יום ויום, שואלים את העם, עושים משאל עם שלנו ישירות עם העם. לא דרך מתווכים ולא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים, ואני כל פעם נפגש עם אנשים שיתנו ציונים כל פעם בנושא אחר, ואנחנו נעשה הטרור, טרור הבלונים, שנמצא גם והגיע כאן לאשקלון, שזה כבר הפכה לסוג של עוטף עזה, ובכלל משך כל האנשים שנמצאים כאן בסביבה, בדרום, וסובלים לא מעט מהטרור הזה. שלום לך אלי, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומכם? בסדר, מה קורה איתך בחיים? הכל טוב? ברוך השם, עוברים, חיים, עובדים, קורונה, מה נעשה? זה כולנו. אמת. אתה קר באשקלון? אמת. אתה רואה, אז גם אתה קצת סובל מהסיפור של הבלונים, נכון? יש פה טרור קשה. יותר מדי. יותר מדי, מה זה יותר מדי, תספר? נפשית, פיזית לא, נפשית כן, זה כואב לי הלב על כל תושבי... עוטף עזה. עוטף עזה, הם פשוט מסכנים, לא עושים מזה שום דבר, כבר 18 שנים זה ככה. אז אתה אומר, אם אני צריך לתת איזה ציון בין 1 ל-10, איך הממשלה מטפלת בעניין הטרור של הבלונים, איזה ציון אתה נותן לה? 0. עד כדי כך? עד כדי כך. למה לא בכל זאת, או איזה נקודה, חיל האוויר, משהו? חיל האוויר זה חיל האוויר, אין על הצבא שלנו ולא יהיה על הצבא שלנו. אבל מבחינת רשות הממשלה שלנו, אני לא מרגיש את הצורך לתת להם אפילו ניקוד, כי הם לא עושים שום דבר. שר הביטחון, גנץ עכשיו, שר הביטחון חדש, שר ביטחון, נסה לטפל בזה. אני אגיד לך משהו, אני לא רוצה להרחיב את הנושא על גנץ, אבל אני יכול להגיד לך שאין על ביבי, זה לא משנה מי ייכנס, מי לא יהיה, אין על ביבי. ביבי זה ביבי, גנץ זה גנץ, איש צבא מאוד טוב ולא יותר מזה. ואם אני רוצה לדבר על הממשל הכלכלי הקשה שהגענו בגלל הקורונה, איזה ציון נותן למשרד האוצר, לישראל קאץ בראשו, על הטיפול שלו במשבר הכלכלי שפקד על כולנו? תראה, לגבי המצב הכלכלי, זה לא חדש שהרבה נפגעו מהמצב הזה. גם אנחנו, גם אני אישית. יש טיפול ואין טיפול. הטיפול שהוא באמת שצריך להזרים כסף לתושבים ולאזרחים, כי המצב ממש מחמיר. ואני חושב שקדימה צריך לפתוח את היד וצריך לפתוח את הכיס וצריך לעזור לנו. ומה שעד עכשיו היה זה פירורים? לא, לא, אני אישית עדיין אפילו לא קיבלתי את ה-750 שקל שאמרו שהכניסו. אין לי מושג, לא יודע למה, אבל אני מקבל. תבדוק, אתה תקבל, מה זה, לא מגיע, זה סתם, זה משהו טכני, אני קיבלתי למשל. אני לא זקוק להם.
באמת שלא. ברוך השם. ברוך השם, לא זקוק להם, אבל אתה יודע, כל מה שיכנס מהמדינה זה ברכה. אז תן לי ציון בין 1 ל-10, בין 0 ל-10 למשרד האוצר. 4, 5, לא יותר מזה. תחליט אתה, 4 או 5, אני לא מדבר. 5 למשרד האוצר, 0 למשרד הביטחון, בעניין של הבלונים. אתה ממה עובד? אפשר להגיד? אני מנהל מחירות פה ברשת לי קופר באשקלון, ואני גם עובד בבית החולים ברזילאי כבר 5 שנים. מה אתה עושה שם? אני מתעסק בכל הגישה הקרדיולוגית, הגישה הקלינית למיניהם. אתה חזק, אתה בכל מקום אתה. אתה מולטימדיה. בטוח. יש לי גם עסק. איפה, מה, איזה עסק? אטרקציות לאירועים, ימי הולדת, די-ג'יי. אז זה בטח נפגע עכשיו. נפגע מאוד. נפגעתי מאוד, וזה אמרתי בהתחלת השיחה שלנו. מאוד נפגעתי מהקורונה, מאוד, זה פגע בי מאוד קשה. יש לי עסק פה, אלילנד הפקות, כולם מכירים אותי פה באשקלון. כן, הוא נפגע. אירועים שבוטלו לי, אנשים שכבר הפסיקו להתקשר. אבל אתה יודע, אנחנו אנשים חזקים, אנחנו נעבור את זה, גם את הטרור. גם את הכלכלה. אני עדיין, אני שוב, אני אגיד את זה, ובאמת, בביטחון מלא, אני אוהב את ביבי נתניהו, באמת. אני סומך עליו בעיניים עצומות. אני יודע שהוא בסופו של דבר כן ייתן מכה לחמאס ומוטט אותם, וזה פשוט, זה הליך. הוא לא נמצא לבד במערכה הזאת, אבל אני מקווה שיהיה טוב בעזרת השם, ואין עליך בעולם, אנחנו אוהבים אותך. תודה רבה, אני לא קשור, אני רק מראיין. אתה הולך להפגנות בבלפור, אתה לא בטח לא... לא, אותי זה לא... לא מעניין הדברים האלה. אני לא מתעסק בהפגנות. אף פעם לא הייתי גם בהפגנות, זה לא... למה? אבל זה לא נראה לך ענייני? לא, לא, לא. לא? לא. אני לא קשור לכל ההפגנות האלה. טוב, בסדר גמור. אני אוהב אותך מאוד, אלי, כל אותך. תודה רבה שבאת. ההצבעות שלך זה, כמו שאמרנו, אפס. אפס וחמש. לחמש. חמש לאוצר, אפס לביטחון. תודה רבה, אלי, כל הכבוד לך. שימו את המיקרופון, בוא נקרא לחבר הבא, שגם הוא רוצה להצביע ולהשפיע על משאל העם. תודה רבה לאלי. והנה, עכשיו אנחנו פה עם קלינור. בבקשה, מה שלומך, יקירי? גמור. שמך בישראל? ג'קי. ג'קי. ומה אתה עושה פה, ג'קי, בקניון באשקלון? אני עובד בחברת קלינור, ניקיון. בקניון, מנקה. שהכל יהיה נקי ויפה, נכון? כן. באמת נקי ויפה, אחלה קניון. כן. אתה מבסוט פה, גר באשקלון, כן, משפחה, ילדים? כן, גר באשקלון, נשוי פלוס 3. וואו, אתה רץ קדימה. כן, 3 בנות. מה תהיה בנים? אני אבוא לברית, בעזרת השם. בעזרת השם, למה לא? חכה, שנה, שנתיים, שלוש, אני לא ממהר, אני עוד אחרי כמה שנים. אז תשמע, אנחנו מדברים על הטרור של הבלונים, שהוא כבר ממשיך הרבה זמן ולא נגדע. וחשבנו שהוא כבר יפסיק, אבל הוא לא מפסיק. איך טיפול הממשלה בנושא הזה, לדעתך? הטיפון היה לי על הפנים. לא עובד. לא עובד כל כך. אם הם עושים משהו, יום יומיים, וזהו, נסגר העניין, איך שאומרים. אני גר קומה שלישית, בשכונה ישנה באשקלון, זה חוף ביאליק. אני גר קומה שלישית, אני יורד 6 אזעקות לקומה ראשונה או קומה שנייה. וטילים נופלים, חביבי, מפוצצים לנו את הראש, איך שאומרים. אם אתה זוכר לפני כמה שנה בערך, נפגע איזה בניין אחריי, שנפל עתיד לי שהיה את הערבי ואת כן. הבחורה, זה אחרינו היה. ממש, אתה יודע, אם זה הבא, היה נופל על הבניין שלנו. זה מה שעצמו. אבל הטילים הופסקו, אני לא שומעתי, רק עכשיו זה הבלון, יותר עניין של הבלונים. כן, אבל שומע, זה גם סוכן. גם נפל... קיצור, אין טיפול טוב לדעתך. תן לי ציון בין 0 ל-10 למשרד הביטחון, לממשלה, לטיפול שלה? 0. וואי, וואי, וואי. 0, אחי, 0. למה? אני זוכר שהייתי חייל, היה טוב. עכשיו לא. על הפנים. טוב, אז בוא נלך הלאה, בוא נלך הלאה, למצב הכלכלי הלא פשוט שעברנו בגלל הקורונה. יש משרד אוצר שמטפל בו. תן לי גם שם ציון בין 0 ל-10 לטיפול במשבר הכלכלי. כלכלי, נותן לו 5 וזה יותר מדי. מה, תנמק לי את ה-5. אני אגיד לך, גם אנחנו נפגענו, הקניון היה סגור. כל הקניון היה סגור, ישבנו גם בבית. ישבתי כמעט חודשיים, איך שאומרים. אבל שמע, כלכלה על הפנים. אחרי שחזרתי לעבוד, קיבלתי את הכסף המענק כמו שהבטיח ביבי. אוקיי. מה, אחרי שחזרתי, הייתי צריכת... כי זה היה באיחור. ברור, באיחור גדול. הבטחת הדבר שמי עכשיו לעכשיו, אז תעמוד בזה. זאת אומרת, הם עושים אבל לא במהירות. לא במהירות. הכל איתי במדינה הזאת. אבל עושים. עושים, אבל לאט איך שאומרים. טוב, בביטחון לא עושים בכלל, אתה אומר. פה עושים לפחות ליד במהירות. עושים במהירות, אבל מהירות, איך אומרים, נמוכה. בביטחון, אתה אומר, בכלל לא עושים, גם לא בביטחון. גם אם עושים בביטחון, עושים את זה על הפנים. אני פעם אחת לטפל באנשים האלו שעושים לנו, איך אומרים, רע, ולטפל בזה פעם אחת. אני, איך אומרים, להגיע לבצע... מה, להיכנס לעזה, לעשות שם בלגן? כן,
אבל זה, זה, זה מלחמה, זה פצועים, זה הרוגים. נכון, אבל שמה, לכל דבר יש את הפלוס ויש את המינוס. אין דבר פלוס לכל בחיים. גם החיים שלנו זה... אין אז לך... אומרים, אני הייתי חושב ככה, אני חושב איתך. חס ושלום, שאני מזלזל בזה. עדיף חיל האוויר התקפה, נסות למגר כמה אפשר, להמעיט את הבלון כמעט לאפס, מאשר להכניס חיילים שעלולים למות בעזה. לשים חיילים בחוץ, שלא ייכנסו אלינו. אבל מי שאם אתה נותן לחיל הים וחיל האוויר, שאני הייתי גם בחיל האוויר, היה פעם מפקד יצאנו בבסיס, ואמר, אם חיל האוויר נכנס פעם אחת, תוך חצי שעה, אין עזה. אין עזה בתוך חצי שעה. חיל האוויר יש לו כוח חזק. ואני גאה להיות בחייל שהייתי בחיל האוויר, והייתי גאה בזה שחיל האוויר ייכנס ויראה להם מי זה באמת צהל בנת ישראל. למה באמת, יש לנו צהל, יש לנו צבא חזק, יש לנו באמת מפקדים טובים, איך שאומרים, וקצינים ונגדים, ובאמת אנשים ברמה ממש גבוהה. ולא אתם את, איך אומרים, את האור ירוק לעשות את מה שצריך. כמו שעשו בסוריה, תורי מה שעשו. כמו שנתנתם אור ירוק פה, תקנו גם להם פה אור ירוק. זה לא ייתכן שכל יהיה שקט, נגיד חודש, חודשיים, יהיה שקט, ופתאום התחילו בלונים, או אחרי איזה חצי שנה יהיה איזה טיל, אחד, שתיים. הבנתי, צריך פעם אחת לתמיד. זאת אומרת, אפס לביטחון וחמש לעניינה למשרד האוצר בטיפול במשבר הכלכלי של הקורונה. אחרי כך שתחזור, שכולם יעבדו, שיהיה פרנסה, שיהיה שקט, שיהיה חיים רגועים באשקלון ובכלל בחיים שלך. זה לא רק אשקלון, זה כל האזור. ודאי, אתה עובר עליך, אתה גר באשקלון. אני גר באשקלון, אבל זה הסביבה, זה לא רק אני סובד. יש לי חבר כבר בקרם שלום. הוא אומר, ג'קי, לפעמים אנחנו לא ישנים בלילה. הם שומעים כל דבר מה שזז שם. אבל שמע, זה לא רק אנחנו. עזוב, אשקלון אנחנו אומרים קצת החוקה. אבל יש לך את אלו מסביב. כל הקיבוצים, כל המושבים שיש שם מסביב. שהם סובלים מאיתנו. כל עוטף עזה סובלים קשה מאוד. באמת, אני נגיד לך את האמת, שחבר שלי כל פעם מדבר איתו, הוא אומר, שמע, ג'קי, לפעמים אני לא ישנים בלילה. זה צריך להיפסק. נכון, זה צריך, איך אומרים, להפסיק. ביבי צריך לקחת, איך אומרים, את הכוח בידיים, הוא ראש ממשלה. שיקח את הכל בידיים ויכנס בהם פעם אחת ותמיד. למה אם אנחנו לא נשן טוב בלילה, גם הילדים שלנו לא ישנו בלילה, וזה הולך מדור לדור. אם לא הדור שלנו עכשיו סובל, זה הדור הבא גם יסבול. צריך לעצור את זה, אתה אומר. ברור שצריך לעצור. לעשות את הפעם זה כמו שצריך. ברור, צריך לעשות איך אומרים. סטופ. אוקיי. 100%. 100%. אנחנו עכשיו רוצים לדבר עם עוד אחת שרוצה להצביע, היא רוצה לדבר. קדימה, קדימה. אז תודה רבה לך, כל הכבוד לך, כל הכבוד, היה עונג גדול, תודה רבה לך מעומק הלב, ההצבעות שלך, אני חוזר עליהם, אמרנו אפס לביטחון וחמש לכלכלה, הציון, והנה עכשיו אנחנו עם ה... אני אעמוד ברשותך. מה שאת רוצה, את קובעת, אנחנו פה רק איתך. מי יש לי הכבוד שמך בישראל? אני, עליזה. עליזה, עליזה. את באשקלון, עליזה? משדרות. זה יותר, זה ממש טוב לי עכשיו, זה בדיוק, השיחה היא עלייך. אני משדרות. קשה במצב הביטחוני. כן. פחד אימים. קשה מאוד. כן. אני רוצה לדבר שאי אפשר להסתובב בשדרות. כן. יום אחד לקחתי את הילדה לבריכה. גם אני אעמוד לדרך שיהיה נחמד, שיהיה ככה, רעיון בעמידה. כן. יום אחד לקחתי את הילדה לבריכה, פתאום צבע אדום, כולם יורדים מהאוטובוס לחפש מקלטים. אני לא רגילה, אני מהמקור מלוד. כן. ועברתי לשדרות, וזה מאוד קשה לגדל ילדים שם. אז יש פה טרור של בלונים גם, אני שמעת, שמעת על זה בטח. גם, נכון. איך הממשלה לתך מ-0 עד 10 ציון על הטיפול שלה בטרור של הבלונים? 0. עד כדי כך? כן. לא עושים עבודה? עד כדי כך שאני 100% נחות והם גם לא רוצים להעביר אותי מקום אחר. לעיר אחרת. הילדה מתה מפחד. אני מתה מפחד, יש לי חרדות שיש לי 100% נחות. המצב שלי עוד יותר יחמיר עם המצב הביטחוני. אתם באים לאשקלון ככה להירגע? אני האמת פה בשיקום של 5 שקלים ליום, אני לא מתביישת להגיד את זה. אוקיי, לא, 5 שקלים, לנכות. והילדה בא איתך לטיול כזה. הילדה היום בא איתי, כן. הבנתי. כמה ילדים יש לך? יש לי ילדה אחת. אוקיי, ומה אם, הבעלך עובד, את עובדת? בעלי לא עובד, ורציתי גם לדבר על תוכנית המענקים. אז בואו נדבר על כלכלה, זהו, נדבר על זה עכשיו. יש משבר כלכלי, יש משרד אוצר, איך המשרד אוצר מטפל במשבר הכלכלי? אני רוצה להגיד, תוכנית המענקים שווה אפס, שאם בעלי לא עובד ויש לו חובות מפה ועד פתח תקווה, ואני מקבלת נכות, והוא לא קיבל את הכסף שמגיע לו, אז 750 שקל. אתה יודע מה שהם עשו לי ביום ראשון, הביטוח לאומי? לכי לדואר, מהדואר לבנק, מהבנק אישה נכה, מתשע בבוקר עם הילדיים נתנו לי להסתובב. ואין תשובה לזה, אין תשובה, לא קיבלתי את הכסף. הכסף לא הגיע. עדיין לא. לא הגיע. ואני בספק אם הוא יגיע. אז זאת אומרת שהמשרד האוצר לא מטפל טוב, גם אפס. על הפנים, כן. אפס ואפס. אפס. החבר'ה לא מתעסקים, והמצב לא טוב במדינה בקטע הכלכלי. על הפנים, וגם הנכות שהם צריכים להעלות אותו.
גם את הנכות הם צריכים לעלות. יש הפגנות עכשיו, אני שומע, לא? היו הפגנות. נכון. אז אולי צריך בחירות, להחליף את העסק, את הכל? צריך להעיף את ביבי נתניהו. הוא לא טוב לדעתך. להעיף אותו. להעיף אותו. זה הבעיה ממנו, לא צריך כל פעם משם, או שזה לא קשור? אני חושבת גם ממנו, גם כל מה שהם עושים בכנסת, הם רק רוצים למלא את הכיס שלהם, ושאומרים שיתנו לאזרחים 700 שקל, הם מדברים על זה ומספרים על זה סיפורים, אבל שאומרים לעלות להם זה בסדר, יש תקציבים, איפה השכבות החלשות, הנכים, איפה? למה לא דואגים להם? למה לא מעלים את הביטוח לאומי? למה? למה? מגיע לי עליה נכות, אני לא מקבלת. למה? אז צריך קודם כל לבדוק את זה גם באופן האישי שלך, כי אולי יש משהו אישי. וגם כמובן מפסק הכללי לכולם, שקבלו כולם את הדברים שחסרים. אנשים באמת קיבלו מכה לא פשוטה בקורונה הזו. ברור, נכון. וכולם כאיש אחד צריכים לטפל בזה. אז לראות איך אפשר להזרים את הכספים. אנחנו רוצים, אני מודה לך כל מעומק הלב שהיית עייף לפעמים, תודה רבה על שאמרת את דברייך, אפס ואפס מהבחינה של הציונים. אנחנו כמובן נשקלל עכשיו את כל האנשים שדברו כאן וניקח את כל הציונים שלהם ונגיע לתוצאה סופית של משאל עם סופי כאן באשקלון. עוד כמה שניות כבר חוזרים עם התוצאות הסופיות של משאל העם, אל תלכו לשום מקום. חזרתם, אתם איתנו, לא חזרתם, אנחנו כבר בינתיים שקללנו את כל התוצאות כאן באשקלון, בקנון גירון, ליד, קשור כבר לעוטף עזה, ודיברנו על המלחמה בטרור הבלונים, ואיך הממשלה, משרד הביטחון, מטפל בטרור הזה של הבלונים. הציון שאשקלון נתנה לטיפול הממשלה במשרד הביטחון, במשבר הבלונים הזה, בטרור הבלונים, הוא 4. ארבע נקודות מתוך 10, זה הציון שאשקלון נתנה לממשלה בטיפול בטרור הבלונים. שאלנו גם את כולם כאן באשקלון איך משרד האוצר מטפל במשבר הכלכלי של הקורונה, מצב לא פשוט. ומשרד האוצר לטעתם של תושבי אשקלון, הציון המשוקלל הכולל הוא 5. מתוך 10, מ-1 עד 10, נתנו 5 למשרד האוצר לטיפול במשבר הכלכלי כאן, לדעתם של תושבי אשקלון. זה הציון המשוקלל, זה משאל העם כאן באשקלון. מחר נהיה שוב אולי במקום חדש, מקום אחרים. שבוע הבא נטייל בערים נוספות עם שאלות אחרות, עם תוצאות כנראה גם אחרות. כל דברים השתנו בטח בשבוע הבא, כל יום משהו חדש. אנחנו כאן איתכם עם הדופק, ממששים את הדופק האמיתי ישירות אל העם מלב אל לב, ונעביר לכם אותם כאן עליכם הביתה ישירות. אתן לכם כל יום את המשאל, את תוצאות הסקר של משאל העם כאן בערוץ 20. תודה רבה שהייתם איתנו, נתראה יום שבוע הבא ב6 בערב. אל תלכו לשום ערוץ אחר, ביי ביי ולהתראות.